אורן אלמוג היה ילד חיפאי בן 10 באותה שבת שבה הלך עם המשפחה שלו לים. אחר כך הלכו לאכול במסעדת מקסים. המחבלת שהתפוצצה במרכז המסעדה הצליחה לרצוח 21 אנשים שהיו שם, בהם אביו ואחיו הקטן של אורן וסבתא וסבא שלו ובן דוד שלו, ואורן איבד את מאור עיניו שם. בינתיים הספיק להשתקם, מתנדב לצה"ל, שירת ביחידה מיוחדת, והיום בגיל 32 הוא רואה במסגרת עסקת החטופים את סמי ג'רידת, האיש ששילח את המחבלת ההיא, משתחרר היום מהכלא. אורן, שלום. שלום אילנה. ועכשיו נוסיף לכל זה, למחיר הנורא ששילמת בפיגוע במקסים, שאתה גם בן משפחת אלמוג גולדשטיין, ששלושה מקרובי משפחה שלך נחטפו וחזרו בעסקה הראשונה. חן גולדשטיין ושלושת ילדיה, ונדב וים נרצחו נכון, כי היא ושלושה זה 4, נכון. ובעלה וביתה הבכורה נרצחו ב7 באוקטובר, והפעם זה יותר מורכב, אני בטוחה, מה שקורה היום. איך בכלל נודע לך שהמחבל הזה שאחראי לאסון שלקח ממך כל כך הרבה יוצא מהכלא? קיבלתי את הידיעה בפעם הראשונה במוצאי שבת לפני כמעט שבועיים, כשהייתי בבית והתחילו להגיע וואטסאפים מאנשים ופרסומים. זאת אומרת, שום גורם רשמי לא עדכן אותך? לא. קיבלתי את הוואטסאפים שכולם קיבלו עם סימון מספר 9 ברשימה, סמי ג'רידת. ואת השם הזה אתה לא שוכח? זאת אומרת, לא היית צריך שיסבירו שם מי זה? לא, את השם הזה אני לא שוכח, אני מכיר היטב. ואתה זוכר את הדבר הראשון שחלף לך בראש, אורן? הדבר הראשון, המחשבה הראשונה שעברה לך בראש? אני לא מאמין שזה באמת קורה. אני מודה לא דמיינתי אף פעם את הרגע הזה, לא חשבתי אף פעם מה אני ארגיש או מה יקרה איתי ברגע הזה. אולי איזושהי נאיביות, כי תמיד האמנתי שהרצח של 21 אנשים, תוכם 5 משפחה שלי, המחיר הראוי הוא לשבת. לא יראה אור יום. אז זאת המחשבה הראשונה, והמחשבה השנייה? אם זה המחיר, אני מוכן לשלם אותו, ברמה אישית. זה משהו שהבנת באותו רגע? כן, זה משהו שהיה לי ברור מהרגע הראשון, זה כואב, זאת עסקה נוראית בבסיס שלה, כי כל עסקה עם חמאס היא עסקה נוראית והיא כואבת, גם ברמה האישית לי מאוד כואבת, אבל היה לי ברור שהמחיר שאני צריך לשלם הוא לשים את הכאב שלי בצד ולהתמקד בשמחה ובאושר של החזרת חטופים הביתה. וזה איכשהו נקשר אצלך בשמחה ובאושר ברגע ההוא שבו הודיעו לך שחן והילדים שלה, אגם וגל וטל, חוזרים הביתה מהשבי, בני הדודים שלך? זה התחבר אחד לשני? ברור, זה שם אותי פתאום במקום השני בצד השני של העסקה. זאת אומרת, זה היה לי ברור שהאושר העילאי, העצום, שהחטופים שחזרו הביתה יחוו, והאושר העצום של בני המשפחה שלהם שווה את זה, כי אני מכיר את זה, אני מכיר את התחושה הזאת, את הרגע הזה שבו מודיעים לך שזה קורה, את הרגע שהם נמצאים פה. זה משהו שאי אפשר לתאר. ובאותה מידה אני יכול להגיד שאי אפשר לתאר את הכאב ואת העצב האמיתי על התחושה הקשה שהרוצח סמי ג'רידת יהיה אדם חופשי בקרוב מאוד. זה פרדוקס שאי אפשר לפצח, ואני מתה לדבר איתך עוד, אבל הזמן שלנו לצערי אזל. אני מבטיחה שעוד נחזור ונדבר, כי אני מתה גם לשמוע מה קורה איתך בחיים. אנחנו עוד נדבר בהזדמנות אחרת. אורן, תודה רבה שהיית איתנו הבוקר.